קצת, יגאל דיבר על הראש הפתוח, אבל אני גם קצת אנסה קצת לפרוס את הקווים של הספר. ושבאמת אפשר להגדיר את התנועה של הספר כתנועה שבאמת מנסה לסרטט, כאילו דרך התנועה אתה יכול לסרטט את התנועה של הספר כמיפוי בתוך הספר, ודרך זה גם לזרוק אור על מיפוי בתוך התרבות הישראלית, המסע של הספרות הצעירה של הספרות, שאני לא יודעת אם לקרוא לזה הספרות המזרחית, אלא יותר מדויק יהיה לקרוא לזה המקום שבו המזרח גם מכונן את עצמו מחדש, וזה דבר שקורה בהדרגה אצל כמה וכמה כותבים, וזה יותר ויותר מתבלט לאחרונה. אז קודם כל זה ספר שמסתכל על עצמו שסוף ספרות זה לא דבר נעים ומתוק, דבר שיכול להכאיב ולעצבן, והוא גם לא מצפה שיהיה נחמד לקרוא אותו, ובאמת במקומות מסוימים הספר הוא ארוך גס, ואתה ברגע מסוים יכול להגיד, יש בו מסה, והמסה הזאת תובענית מאוד, ואפשר להגיד שיש איזה כמה, שני מוטואים שהייתי מציינת אותם כדבר שמאפיין את הספר הזה, וזה הספר הזה לא, בכוונה לא מנסה להיות רהוט, והוא נע בצורה כמעט כמו רכבת הרים בין כתיבה ספרותית ולספר סיפור, כתיבה של מדע בדיוני, פייסבוק, קטעים שלמים נקראים כמו מכתבים באימייל, כל הז'אנרים, המדיומים האלו של הכתיבה נמצאים בתוך הספר, וזאת הסיבה שהתודעה נראית כל כך פתוחה, כמו איזושהי מניפה, שבעצם למעשה מאפשרת לראות איך האדם היוצר מונח על, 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 על מספר מאוד גבוה של ממדים בחייו, כאשר לפעמים הדבר הזה הופך למסעיר, לפעמים הדבר הזה הופך למכביד ומכאיב, אבל בכל מקרה אתה מרגיש שיש כאן יוצר שיש לו יכולת כתיבה ומאוד מאוד חזקה, ויש עוצמה בכנות ובהתמסרות שלו למעשה הכתיבה, שלא ניתן בכלל להתחרות. אנחנו רואים כאן, ננסה להסתכל על זה, אז אנחנו רואים, זה יהיה קצת, ברגע הראשון אולי זה יהיה מעצבן, מתי, אז אל תתעצבן. אבל כשאני אומרת, אז ברדה, זה כמו סיפרות מזרחית, אז זה נשמע כאילו אנחנו שמים את כולנו באיזה גטו, אבל זו לא הכוונה, אני מוכרחה אבל לומר את זה. שבעצם הספרות הישראלית יש לה בכל זאת את הפרמטרים שלה ודברים שבתוכה מינה, ורואים ומצטבר מכתיבה של כמה סופרים ממש גדולים בתוך הז'אנר הזה, ונזכיר את עמנואל פינטו שאני נורא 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 אוהבת, נזכיר גם את המדבר ואחרים, בכתיבה הזאת נמצאת המשפחה נורא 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 חזקה, ובכתיבה הזאת נמצאת שכונה מאוד מרכזה, התקופה הזאת נמצא המקום שבו אנחנו גרים, המקום הקונקרטי בצורה מאוד מאוד חזקה. אלא שהגדולה של הספר, של מתי, שבו זמנית גם עם הממדים האלה, נמצאים גם הממדים של הפייסבוק והאורבניות והתרבותיות שבה מסתובבים וכולי, ואני תכף אנסה להסביר את זה. מדוע בעצם הכתיבה המזרחית לא יכולה לזוז בלי המשפחה? בגלל שהמשפחה היא השריד והנוחות של מבנה החיים הקהילתי, והיא נורא נורא מרכזית. כלומר, אין כתיבה אמיתית בלי שאתה כותב על אבא שלך, על אמא שלך, על סבא שלך, על סבתא שלך, על הדודים שלך, ואתה שב ושב ושב ומפרש את הסיטואציות הכי בסיסיות, אם תקראו להם האדיפליות והכל, זה הכל נמצא בכתיבה הזאת. דבר שני, היא לא יכולה להיות כתיבה בלי שכונה ובלי מקום קונקרטי, כי המהות של כתיבה מעמדית, חברתית, והמהות של קבוצת דיכוי, שהיא לא יכולה להגדיר את עצמה בלי מקום. המיקום שלך הוא זה שקובע בעצם את כל הדברים, ולכן אין קונקרטי בלי להתמקם, ולכן הכתיבה הזאת היא הרבה יותר אמיצה בהתמקמות שלה, והיא לא נמצאת באיזה תא אוניברסלי לבן הזוי, היא נמצאת במשהו מאוד מאוד ממוקם, היא אף לא מתחילה רק מהסיבול או רק מהדימני. והמקומות שנעים בתוך הספר הזה הם כמובן נעים בין ישראל, בגדד, אבל גם בין יפו וחולון ופתח תקווה ועוד הרבה הרבה מקומות,
נמצאת בתוכה גם האקדמיה, האוניברסיטה כמקום והיצירה כמקום. אנחנו מרגישים שזה מסמך מאוד מאוד חזק של אבהות, מסמך מאוד מאוד חזק של בן, שהוא גם בן בתוך הישראליות, הוא בן של אמא ואבא שלו, הוא גם בן מול סדרה שלמה של אבות, אבות מייסדים בכל המרחב הישראלי, הפרופסור מהאקדמיה, והאבא שבאמת האבא שלו, והחבר שלו, והרובוט, והשטן וכולי, יש כאן סדרה שלמה של אבות, שכולם בעצם נרצחים כדי שהבן ייוולד, ואנחנו מרגישים שעקידת הבן בספרות, שהיא כל כך מרכזית בספרות הישראלית, היא שונה לגמרי אצל היוצר שבא מההקשר המזרחי, ואני לא אומרת את זה כדי למקם את הספרות הזאת כספרות מזרחית, אלא להגיד שכבר יש סדרה שלמה של סופרים, עוד לפני מתי, ומתי בוודאי, אחד הקולות החשובים כרגע ביניהם, שזה ממש ברכה שהוא יצא מהשיר יוצא, ומראה לנו גם את הצד של הסופר, מכוננים הספרות הישראלית מחדש, על ידי הדרך בעצם להפוך את קרביה. הספרות הזאת לא מתחילה בלי קרביים, אין כאן סיפורים דמיוניים על אנשים שנוסעים לארצות רחוקות. אני לא רוצה כרגע להגיד דוגמאות מהספרות הישראלית הכללית, אז אני אומרת בלי דוגמאות, אבל אין כאן סיפורים, הסיפורים לא מתחילים מסיטואציות דמיוניות כמעט. אנשים שפתאום נוסעים למקום אחר או כל מיני דברים כאלה, אני לא אפרט, אלא קודם כל יש את הקרביים האמיתיים של החיים האמיתיים, בין אם זה בפתח תקווה, בפולון, ביפו, בכל מקום. מעניין שהיחסים בין גברים ונשים הם יחסים שמתקיימים בחדרים ובפייסבוק ובאימייל. היחסים עם האבות והאימהות הם יחסים שמתנהלים בשכונה, בקירות, בבלוקים. יחסים עם האבות המייסדים של האקדמיה מתנהלים בבתי קפה. וגם הסצנות גרוטסקיות מוחצות ביותר, שנראה לי ששם חיברת את כל מי שרק יכולת, שנאב, חבר, מותר להיות גלוי, ועוד איזה פרופסור אנתרופולוג ידוע בארץ שכבר נפק את נשמתו רחמנא ליצלן. כולם שם מופיעים בדמות האדם הירוק שיושב לו בכמה וחצי. לבוש בגלביה, מקורשים את זה, בפירות קיבי, שותה ביצי עשב ירוק. ומתחבא שם בשירותים כשמתי בא להודיע לו שהוא החליט לעזוב את הפוזיציה שלו כחוקר אקדמיה. אז היכולת הזאת להתמקם, כאילו, בכל המקומות האלה, היא בעצם מה שנותן לספר את העוצמה שלו. ושוב אני אומרת, זה ספר עוצמתי שיש בו מלא נפילות. אני לא כאילו באה להגיד, אני לא רוצה להגיד, זה ספר מושלם וכל הכל עשוי, הכל גדור, אני לא, יש בספר נפילות, אבל אני, כמו שאני אומרת, אני מעדיפה את הכניסה לספר שהוא רכבת רמדרה, אני חושבת שזו גם פירה של העורכת, זה לא בגלל את העורכת דעתן, אני חושבת שאת בחרת ללכת למקום הזה, איך אני אומרת, שיש פה פירה ללכת למקום הזה של לאפשר לכל הנפח הזה ולכל הפתיחות הזאת להיכנס, וגם המעברים הטבעיים ש... לא יכול להיות מעבר שלא יהיה מעבר של רכבת שדים כשאתה עובר משפה ספרותית לשפה של אימייל ולשפה של פייסבוק, זה מתבקש. אחד הסיפורים כמובן שבספר הזה יש המון ארס פואטיקה ויש המון, כל הזמן אנחנו מודעים לזה שיש כאן בן אדם שכותב ורוצה לכתוב ומת לכתוב ולא יכתוב ועדיין יפרסמו אותו, לא יפרסמו אותו, עוד מזכיר לנו את בולוניו ואת כל הספרות הדרום אמריקאית. שמעניין שדווקא בספרות הדרום האמריקאית, שאחד הרפרנס החשובים ביותר לספרות המזרחית בארץ, וזה כמעט לא מנוצל, גם מאוד רלוונטי להבנה הטובה יותר של מויזה בן הראש, שבעצם זה סופרים שכל הזמן נלחמים על הכסף שלהם, ואיפה יפרסמו אותם ולא יפרסמו אותם, ומה הם עושים, ואיפה יושבים, ואיפה נרדמים. וכל הדבר הזה זה מדויק מדויק, דרום אמריקה של שנות ה-60-70, ישראל של שנות ה-2000 פלוס. רק תחשבו כאילו על הדבר הזה. אז אמרתי שהסיפורים שלמדתי הם סיפורים, זה מצחיק, אמרתי שהסיפורים שלמדתי זה סיפורים שנושכים, ואחד הסיפורים שנורא תפס אותי, סיפורים שיש בהם את כל הרבדים, אמרתי כבר, יש בהם את דווקא לפעמים אתה מרגיש זה לא בטוח אפילו, נגיד את זה בצורה כזאת, לא בטוח אם תמיד המדומיין שבסיפורים האלה עומד בתחרות עם הקונקרטים.
כיוון שהקונקרטי הוא כל כך עוצמתי, שלפעמים המדומיין לא מצליח להתחרות איתו בעוצמה, כאילו, בעוצמה שלו. דווקא אפילו המדומיין מחוויר לעומת, בוא נאמר, הפנטזיה של המציאות. לא יכולה לקרוא לזה, המציאות היא כל כך הזויה, קוראים בדברים כל כך קשים ומוזרים לאנשים מזרחים, לאנשים שבאים מהשכונות ומהבלוקים, הדברים כל כך לא יעמדו ולא נתפסים, שהניסיון לתאר רובוטים וסטנים לפעמים מחוויר ליד המציאות הזאת, ולא תמיד התחרות הולכת באותו זה. עכשיו, אבל יש קטע שאני מאוד אהבתי את הסיפור הזה, שהוא דווקא קצת יותר שונה באופי שלו, והוא נראה לי אחד המפתחות בספר, מה היה קורה לו העולם שלנו היה הפוך בלי שיניים, רק חתיכות חדים של ניבים מקרים, זה הסופר מתחיל מזה אחרי שנופלת לו משבר קושן, ואז אומר, אף אדם לא בוחר בעצמו לשבור את שיניו ולקלוט אותם כמחרוזת על צווארו, ואם אחד באמת בוחר לעשות ככה, לא נראה חברות שלמות שפועלות בצורה כזאת, והוא ממשיך וממשיך, ואז הוא מדבר שמה יקרה אם נעשה שימוש במפלי שיניים, וכל מקום נראה ערימות עצומות של שיניים, כמו בשואה, מים של שיניים שזורמים לתוך אוקיינוסים של כאב. וכל הזמן, דרך אגב, הספר הזה הוא ספר שכל הזמן משבר גיל ה-40 נמצא בו כמעט בכל זמן. לפחות יותר נראה שאת לא יודעת, אולי אני חושבת שזה עדיין אופטימי, אבל הזקנה נמצאת מגיל 40 לגיל 50. לא יודעת אם יש לנו למה לקבות. מה? יש לו, אולי אין מה לקבות. בכל אופן, מה יקרה ביום שנתמסר לאובדן שיניים? נורא הזכיר לי, כלומר, יש כאן מחשבה מאוד, האם נוכל לתקן את השן שנופלת? מה יקרה אם לא תצליח להשלים את שיניך? החוסר אונים כזה של היעדר השיניים, וממשיך וממשיך וממשיך. פשוט כמובן, זה כמובן אחד הקטעים שמאוד מציף לפני השטח את חרדת הסירוס, בצורה כאילו הפרוידיאנית הכי טריוויאלית, נשירת שיניים, נשירת שיער. אבל בעיקר זה גם הזכיר לי גם את הסיפור של רבי נחמן על מעשה מזבוב והכביש, שהוא מתאר כאילו בעצם איך שיש הר ענק של שיניים שמגן על אותו הר, שכאילו בעצם להפיל שיניים, זה מעניין שזה סיפור שהוא מוטו בספר שכל כך כל כך רוצה לנשוך, כי הספר הזה הוא ספר מאוד אנושך, ובכל זאת החרדה הגדולה היא שלא יהיה לו שיניים. אז אני חושבת שזה ספר שמבטא כאילו את הרעיון שאתה כאילו רוצה לכתוב כמו שאתה נושך. ואז יש כאן המון המון משחקים של אנשים שמספרי סיפורים. הוא מרגיש שהספר הזה רוצה להציף, לא פלא שהוא משחק עם העניין הזה של השיניים, כי זה ספר שמתמסר כמעט בצורה עבודנית לכתיבה, מציף את כל החומרים שרק אפשר, ומוכן גם להיבלע לתוך כאוס, ולכן גם יש את כל הקרקוד המוות הזה עם, עם השיניים. אני רוצה רגע להקריא לכם עוד דברים שהם הישג בשפה, שבספר יכולים לספר, הוא יכול לכתוב משפטים כמו, אני רוצה, למשל, בקיץ אני חייב קפה עם הל בכדי לכתוב על הסובו. משפט סטנדרטי בספר. אבל כאילו, שוב, משפטים שנכנסו להיסטוריה עם חגיגה בסנוקר, על הסוג הנורת רעבייה ודברים כאלה, כאילו, ופה זה כאילו הסטנדרט משפטים כאלה שהם בעצם מערבבים את השפה, ויש עוד הרבה כאלה, כן? אני לא כרגע בדיוק מוצאת את מה שאני רוצה. שנייה רגע. כמה ששנאתי אותך על שרוב החיים לא זכיתי לשחק איתך במשחקים כמו ילדים אחרים, כמה שלא סבלתי אותך, מחזר אחרי כל הצעירות שעבדו במטה של המפלגה, רץ אחרי העיתונאיות שרצות אחריך כל לילה לזה הייתי מגיעים. אתה היית בהמה של אבא בוכה. והיכולת להגיד טקסט כזה שמופנה לאב, לא דווקא אב קונקרטי, בכל זה אב מדומיין, זה לא אב האמיתי שלו, זה לא קשור, אבל היכולת כל הזמן לשוב ולהעמיד את הכאב מול האבא הקונקרטי, מול ההיעדר של האבא. זה שוב מתחבר לנו, בכל הספרות המזרחית אנחנו כמעט חוזרים שוב ושוב לדמות של האבא הנהדר. זה ממש, תראו לי דוגמה אחת, היא תהיה מאוד יוצא דופן אם אני אראה דוגמה שיש בה אבא לא כזה. והאימהות שעוטפת את הכותב, זה מה המשך את המאפיינים הבסיסיים מול ה... חלק מהטקסט. זה הפרופסור ששתם את הסמים. גם איזה סיפור זה על פרופסור?
נראה לי שזה היה בלקפוץ מבגדד. בכל אופן, אז מה שאני בעצם רוצה להגיד, וזה ממשיך ככה, שכחתי את קבר אבי בגלל שלא הלכתי בדרכו, למרות שניסיתי בכל כוחי לעבוד במשתלה שירש מאביו, שהגיע למדינה הלא נכונה. זה לא עבד. ומצאתי את עצמי מתחיל לנגן תפילה עם להקת רעי הצהריים. כן, זוכרים את הפרופסור הירוק? אז פגשתי אותו בבית הקברות. עכשיו, דרך אגב, כלומר, יש כאן בכוונה הפגשה בין האבא האקדמי לאבא הביולוגי, שההפגשה הזאת זה, למשל, הוא מספר, אני לא יכולה להתאפק אם אני אקריא לכם את הקטע הזה, באותו יום הלכתי לפגוש את פרופסור נוח רחב בקפה נחמה וחצי, מול הבימה בתל אביב, כדי להודיע לו על הרצון שלי לעזוב את האוניברסיטה, להקים להקת רוק ולחפש לייבל. לא יכולתי לשאת את הלחץ שהניחו על גבי. כל יום נוסף שהתרחקתי מחדר החזרות, קרא את אור הטוב של אוזניי לגזרים. פרופסור שלי היה רזה כמו מקל, פניו מוכרות בגון ירוק שמן זית, שערו ירוק דשא, עיניו ירוקות חומות. הוא לבש גלביה עם מדפסי קיבי ושתה מיץ פטרוזילי סרט, שידוע בכוחות ניקוי הקיבה שלו. כן, זהו המרצה שלי, כולם כבר התרגלו לאדם הירוק במיוחד, לאחר ששמעו שהוא הפרופסור הכי ביקורתי בתחום. הפרופסור הירוק רתח וזעם ששמע על רצוני לעזוב, ואחרי כל ההמשך וכו' וכו', איך שפרופסור ראה אותי מגיע לתוך בית הקפה, נכנס לשירותים ולא יצא במשך כמה שעות. ככה זה ממשיך עכשיו, אנחנו צריכים להבין, היכולת של לראות את הדמות הכותבת מסתובבת בכל כך הרבה מרחבים בו זמנית, זאת הגדולה של הספר, שהספר לא בעצם, הספר בעצם בו זמנית מסתובב בכל המרחבים המשפחתיים, עם האמא ועם האבא ועם הבית הקברות ועם בגדד והנסיעות במרחב, וכאילו בעצם בשום שלב הוא לא ננעל באחד מהמרחבים האלה. בתוך כל אותו הזמן הזה הוא מנסה בעצם לנוע במרחבים האקדמיים, ללכת לבדוק את עצמו ככותב ויוצר, יש את העולם שלו מול אנשים שאיתם הוא נמצא. אני חושבת שזה בעצם בעיקר העוצמה של הספר, שהוא מצליח, ובזה הוא גם לוקח את הספרות, אם אפשר לקרוא לה ספרות המזרחית עוד צעד, שיש גם את המבט הארס פואטי גם על מעשה הכתיבה, גם הקונפליקט לחקור, לחקור את עצמם בבנתים אקדמיים או לכתוב, נמצאת שם בצורה גלויה, והחיים בשני מקומות, בשני זיכרונות, הם כל הזמן נמצאים במוקד של הספר, כאשר הבן הזה שמנסה להיוולד, בסופו של דבר, בסדרת הסיפורים האחרונה, שמופיע גם כאילו על הגבול של ההומלסיות, וממשיך כאילו, ממשיך כאילו לברלין, שם בסיפור מאוד מאוד חזק של של שהוא מתעמת כאילו עם חברה שאיתה הוא נמצא, והם משחקים למעשה כמו משחק כזה של לכופף ידיים אחד לשני, שהוא משחק של מספרי סיפורים. ואני חושבת שזה גם אחד מה אני לא יכולה להמשיך במשחק המפגר הזה, לא בגלל הסיפור שלך, הסיפור שלך לא משהו, אבל כמות אתה פשוט הזדקנת, אבל יפה שאתה מספר לעצמך סיפור על אהבה לאורך, בעוד שאין בתוכך כלום. כלומר, זה לא אתה שלגמרי התרוקנת, זה כל הדור הזה שמתרוקן. אין לנו כלום, ממש שום דבר להחלט בחוץ מדמוי נורמלי של עצמנו. בשביל זה כל הפסיכולוגיה והאומנות שנוצרת מתוכה וכל הרשתות, הכל מחזיק אותנו בחוץ כל כך דקיק, אבל אין לנו באמת במה להחז. לא, אנחנו עבודים. רגע לפני שנתחלק לעצום, אנחנו בודקים את האייפון. והבדידות כל כך רחבה שאין לה גבול. כבר לא יודעת מה לעשות עם כל המרחבים האלה. ואתה ואני, מה אנחנו עושים פה? רחוק כל כך מהמדינה היחידה שבה הזיכרון שלנו שווה משהו. אבל אין לנו כבר לאן לחזור. הדיקטטורה השתלטה ואתה עדיין מספר לי סיפורים כאילו אפשר לחזור. אתה עבוד, אתה יודע את זה ביותר ממני. כי אתה תלוי בי לגמרי, אין לך עבודה וכלום לא יצא מהכתיבה. לי לפחות יש עתיד באוניברסיטה, יש לי אזרחות, אותי לא יסלקו מפה. אז די, ספר לי סיפורים טובים ושתעוף לי מהפנים, כי אין מקום לאמצע הדרך. אני חושבת שהעוצמה של גבר בכתוב סיפור ולהשמיע בו בצורה כזאת, את הכל אנשים משמיע לו כתב אישום, יש בזה עוצמתיות. אני חושבת שהעוצמה לכתוב סיפור עם געגועים לזיכרון המזרחי, אבל כאילו, לא להיות כאילו הזיכרון הזה באמת ממלא אותנו. תכלס האמת הוא לא ממלא אותנו, הוא לא יכול למלא אף אדם, אף אדם לא יכול להיות רק מהעבר.
אז להעיז, להנחיח בצורה כזאת התארית את הבדידות של ההווה, להעיז ולשים בצורה כל כך שקופה את הבן שכל כך משווע לקבור שוב את אביו ולא יוצא מהילדות שלו וכבר פחד מהזקנה, יש פה אמירה מאוד מאוד חזקה, לא רק על ההווה של הכותב ולא רק על ההווה המזרחי, אלא ההווה הישראלי בכלל.